ללופק הלבן. אני ניל, ואני משוהם. ואני דן, ואני מירושלים. אז יש לנו הזדמנות לדבר בעברית, ננצל אותה קצת. אתה יודע, דן, לפני 3 שבועות שנסענו לכאן, ניסיתי לדמיין איך תהיה ההופעה ואיך הקהל יגיב. זה דומה למה שדמיינת? האמת שלא, זה בכלל לא מה שדמיינתי, זה הרבה יותר טוב. אני חייבת להגיד שהמציאות עולה על כל הציפיות שלי. האמת, יש לי תחושה שהולך להיות לנו קהל שלא נראה כמותו שנים רבות. אתם מוכנים? האמת שכמה דקות לפני המופע קיבלתי טלפון מהבית. אח שלי דיבר איתי וזה, מה הולך וזה. אמרו לי תל אביב, חם, אש מתים, חם. אבל האמת שיש לי תחושה שהולך להיות אפילו יותר חם מזה כאן. אז אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים סוערות.